יש בתפילה, יש לפעמים אור גדול, ואז אנחנו מרגישים את השמחה ואת התענוג הכי גדול. ולפעמים התפילה מאוד חשוכה, אנחנו לא מרגישים שום דבר. שואל רבי נחמן מברסלב, איך אדם זוכה שהתפילות יאירו לו, שירד אור רוחני בשעה שהוא עומד להתפלל? מה הדרך? מה העצה? אומר רבי נחמן דבר נפלא מאוד. להשתדל מאוד מאוד לא לדבר שום דבר רע על אף יהודי. כאשר אדם מוסר את הנפש לא לדבר שום דבר רע על אף יהודי, על ידי זה משמיים מזכים אותו שכל תפילותיו יהיו בשמחה, בחיות ובתענוג גדול מאוד. זאת אומרת, כשאנחנו לומדים מזה, שכשאנחנו חס ושלום מדברים אחד על השני, ביקורת, לשון הרע, מספרים רכילות אחד על השני, אנחנו מרגישים כאילו אנחנו נמצאים באיזה מגדל גבוה ואנחנו מותר לנו לשפוט את העולם. אם אנחנו זוכים לבטל את זה, לבטל את המידה הזאת, על ידי זה אנחנו זוכים שיהיה לנו חשק, רצון, אור פנימי לדבר עם הקדוש ברוך הוא. ובאמת אומר רבי נחמן, ואין תענוג יותר גדול בבריאה כאשר אדם זוכה להתפלל מתוך הערה פנימית. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.